אז מה קורה חבר'ה? אני פה עם אביאל. אתם רוצים לחפש תירשמו לו לערוץ, והנה יעקב. תירשמו לאביאל לערוץ. איך קוראים לערוץ? אביאל המלך. תירשמו אפילו שהוא לא מלך. יש לי תמונה של מסי, כן. ולי יש את התמונה של אמבפה. אני אשמח שתירשמו לערוץ. הנה אנחנו פה משחקים פיפא. כפי שאתם רואים. 2-0 לצרפת והוא עם ארגנטינה. אני בכללי אוהב צרפת. כל מי שאוהב צרפת שייתן לייק ועוקב, ומי שאוהב את ארגנטינה שייתן שיתוף ותגובה. לא, לי. תירשמו אליי לערוץ, בסדר? לא. לא, אל תירשמו אליו. סתם, צוחק. יאללה, בואו נמשיך. כמעט. אז מה שאני רוצה לדבר איתכם, שאם אנחנו מגיעים ל10 מנויים, אני ואביאל הולכים לעשות לכם ולוג, נכון? ולוג כדורגל, או איזה משהו. אני כבר, עקבתי כבר את 10 מנויים. אתם יודעים מה? בואו נעשה הסכם. אני רוצה שתעשו תגובות. אם אתם לא חייב. אם אני מגיע ל10 מנויים, אני הולך לעשות במגרש, אני הולך להראות לכם, אני ואביאל הולכים לשחק כדורגל, ענק, משהו כיף, עם כמה ילדים, ועם אח שלי שהלך לערוץ, אבל בסדר, ונקווה לטוב. אני בשדרות ואביאל, אנחנו פונים למלון, ויש לנו מגרש בים המלח, ואנחנו נשמח שרשמו לערוץ, גם שלי וגם של אביאל המלך, ואני אליה חיפה, יאללה, ביי. אליה גמיש. יאללה ביי, אליה חיפה. ביי, דגל ישראל חי, עם ישראל חי.